שבת שלום לכולם. תלמוד עשר ספירות, דף היומי. אנחנו לומדים היום, אמורים ללמוד היום, עמודים א' תף קופי, א' תף קוף וב, בחלק י' ד'. אנחנו נמצאים באות כף וב למעלה, בעמוד א' תף קוף ד'. אנחנו מדברים כרגע, אנחנו רוצים לדבר על כל עניין הנקבה. בעצם מה שמעניין אותנו זה הזכר עצמו. זעיר אנפין, גדלות זעיר אנפין. אבל יחד עם גדלות זעיר אנפין יש עוד איזשהו תהליך של הנקבה שמצטרפת אל זעיר אנפין. בזעיר אנפין למדנו ישנן בית נקבות שהן נקראות לאה ורחל. שהן נובעות ממלכות של חזה ולמעלה של זעיר אנפין, וממלכות של חזה ולמטה של זעיר אנפין. ושתי הבחנות האלה של לאה ורחל בהתחלה משויכות לתוך זעיר אנפין עצמו. אחר מכן יש איזשהו תהליך שהיום אנחנו קצת נתחיל לגעת בו, שבא אור הפסג וגורם לכך שתהיה השלמת כלים. השלמת כלים אומר שהמלכויות האלה מקבלות עצמאות ויוצאות כמו לחוץ מזעיר אנפין, והן נהיות עצמאיות, והן נקראות לאה ורחל. או מלכות הגדולה ומלכות הקטנה, האחות הבחירה והאחות הצעירה, וכן הלאה. אז מה היחס ביניהם? מתי יוצאת כל אחת מהם? מאיפה הן נובעות? ומה זה גורם להתאבות שלהם? זה אנחנו רוצים ללמוד קצת היום, רק אני מזכיר שאחד הדברים שלמדנו בפעם הקודמת, הוא שרחל היא עקרת הבית, היא עיקר המלכות. מכיוון שלה, זה בכלל מלכות שהייתה כבר בעולם הניקודים. אחוריים שלה מביאים את הניקודים. ועכשיו אנחנו, היא משמשת גם בזעיר אנפין, ואנחנו רוצים ללמוד את היחס ביניהם. עוד כף וב, למעלה. והנה נודע שבתפילת ערבית, הזיווג הוא מיעקב ולאה. במצב הזה, זה מצב של קטנות. ולפי שבהיות לאה באחורי זעיר אנפין, עד החזה שלו בלבד, ולא למעלה מחזה, סליחה, ולא למטה מחזה, אלא רק מחזה ולמעלה, אם כך, גם בחזרתה, פנים בפנים, להזדווג עם יעקב, כמו שהיא מזדווגת פה בתפילת ערבית, אינה מתפשטת רק עד החזה דזעיר אנפין בלבד, ולא למטה מחזה. עוד כף זין, לאחר תפילת ערבית, חוזרת לאה למקומה. מה מקומה? באופן רגיל, אחור ואחור. אז לאה נמצאת בקביעות, מחזה ולמעלה דזעיר אנפין, אחור ואחור. ורחל נמצאת בקביעות, מחזה ולמטה דזעיר אנפין, אחור באחור, וזה נקרא גם בחינת נקודה מבחינתה, נראה בהמשך למה. זה אומר בעוד כף זין. אחר תפילת ערבית חוזרת לה למקומה, אחור באחור. קבע תחילה עם זעיר אנפין. ונמצא, מה זה קבע תחילה? לפני תפילת ערבית. בערבית היא חוזרת לעשות זיווג על מוחין דנשמה. ונמצא אז לאה ורחל שתיהן אחור באחור עם זעיר אנפין. אז מה ההבדל ביניהם בכל זאת? לאה, אחור באחור, למעלה מחזה, רחל, אחור באחור, למטה מחזה. לפי שרחל עמדה עם זעיר אנפין אחור באחור, גם בתפילת ערבית. למה? הרי יש מוחין דנשמה, למה היא אחור באחור? כי הזיווג בתפילת ערבית, עוד לא הייתה השלמת כלים של חצות לילה, רק לאה יכולה לעשות זיווג על קומת נשמה, לכן היא יכולה לעשות זיווג על פנים ופנים עם יעקב. אבל רחל עדיין לא יכולה, היא עדיין קטנה. לכן בעת תפילת ערבית, רחל היא אחור באחור, ולאה היא פנים בפנים על מדרגת נשמה. אבל אחרי התפילה, שתיהן חוזרות להיות אחור באחור. אז הוא אומר, למה רחל אחור באחור? כי הזיווג לא היה רק יעקב בלאה. מתי? בתפילת ערבית. עוד כף חטא. והנה, אחר שנפלה עליו השינה והתרדמה, עליו הכוונה על זעיר אנפין. מה זה נפלה עליו שינה? הוא איבד את המוחין דנשמה שלו,
ועלה להיכל אבא ואמא לעיבור. לאיזה עיבור הוא עולה? כדי לקבל מדרגת חיה. כבר נתבהר עניין על העיל, שהוא, שהנהיד אמא, דהיינו הלבושי מוכין, אמא מוכין דזיר אנפין, אשר בתוכם, שהם היו מוכין דנשמה, מסתלקים מזיר אנפין, שזה נקרא דורמיטה, שינה, שהמוכין מסתלקים ממנו, ונכנסים בתוך נוקבה דזיר אנפין. רוצה לומר, בהיכל אבא ואמא, אותן מוכין ניתנים ללאה. למה לאה יכולה לקבל אותם? מהווה בן זה. אבל אמיתות העניין הזה נדבר בדרוש השופר, מה שלמדנו בשאר הכוונות, בעניין הנסירה, שלמדנו שם שכשעולים להיכל אבא ואמא ויש נסירה ביום א' לראש השנה בהיכל אבא ואמא, אז רק לאה ננסרת ורחל לא ננסרת ביום הראשון. יש לה שורש לנסירה, רק הכתר שלה ננסר, אבל מי שננסר שם זה לאה. ורק לאה לכן מקבלת את המוחין. אם רוצים לדייק עוד יותר, שם שואל היפה שעה שאלה, ובעל הסולם מונה על זה בחלק תדבר בתלמוד עשר ספירות, אומר איך אפשר להגיד שלאה ננצרת? הרי לאה היא אחורה עם דעה בבימה במקורה של עולם הנקודים, לא צריכה נסירה כדי שתהיה לה מציאות מתוך זיר אנפין. כי מה זה נסירה? כמו שהסיפור המקראי, שלקחו את הצלע של אדם הראשון, ניסרו ממנו את הצלע, ומהצלע עשו את הנקבה. אז הוא אומר, זה לא קרה בלאה. לא לקחו חלק מזיר אנפין ועשו מזה נוקבה. ברחל זה כן קורה. לקחו את כל צד החזה ולמטה של זיר אנפין, וממנו עשו נקבה, שקוראים לה רחל. אבל לאה לא בא מהצלע שלו. אז למה אתה קורא לזה נסירה? הוא שואל שם. אז באמת זה לא ממש נסירה. זה רק נקרא אגב נסירה מה שיקרה אחר כך, אבל זה שם מושאל שם, ואין נסירה בלאה. אבל ביום הראשון, בדרוש הנסירה הוא כותב, שרק לאה מקבלת את ההערה. כפתת. והתאמו, לפי שהמוכין, נכנסים מלמעלה למטה. ובתחילה פוגעין בלאה, שיהנו כבר עליונה, מחזהו למעלה דזיר אנפין. ונכנסים בה. אומנם דה, כי לפעמים, כאשר המוחין נכנסים, עברנו לעמוד א' תפקופיו, כאשר המוחין נכנסים להגדיל את רחל, אז? מתי זה קורה? כאשר יש מדרגת חיה במדרגה, מה שאין כן במדרגת נשמה, אז הם נפרדות זה מזה, אבל במדרגת חיה הם מתחברות למלכות אחת, אז מתערבות ומתחברות שניהן, יחד רחל ולאה, כמו שלמדנו בבינה. בבינה הן מתחלקות לאבא ואמא ויסוד במדרגת נשמה, כשיש מדרגת חיה הן מתחברות. אותו דבר פה קורה לזיר אנפין ולאה ורחל. כאשר יש מדרגת נשמה הן נפרדות לשתי מלכויות, כאשר יש מדרגת חיה הן מתחברות שתיהן יחד רחל ולאה. לפי שהנה אורך נהי דאמא הן ארוכות כשיעור אורך זיר אנפין כולו. הרי נהי דאמא שזה לבושי המוחין, מתפשטים לכל אורך זיר אנפין, לא רק עד החזה. אם זה היה עד החזה, זה היה רק לצורך לאה. אם זה גם מחזה ולמטה, זה גם זה לצורך רחל. אז זה מאחז את כל המדרגה לאחד. רק אם זה נהי דה חוכמה. אם זה נהי דה נשמה, זה לא מאחד. אשר אורכו של הנהי, עברנו לעמוד א' תפקוף זין, כאורך לאה ורחל. דיינו, מחזה ולמעלה ומחזה ולמטה. אם כך, בהיכנס הנהי, הלבושי מוכין דה אמא, תור הנוקבה, צריכים הם להתפשט בשתי הנקבות, לאה ורחל, להיותם מתלבשים לתוכם. כי נוקבה אחת לא תספיק להלבישם. לכן הם מתלבשים בבית בחינות הנהי. כמובן שזה טעם מאוד מאוד כללי, למטה בעל הסולם יסביר לנו את זה בצורה מפורטת, מה קורה. כמובן שההסבר שייתן לנו למטה הוא מוגבל למה שאנחנו לומדים בחלק י' ד', בחלק ט' נלמד את זה יותר בפירוט. אבל קצת אני ארחיב כדי שתהיה לנו תמונה. אז אנחנו קוראים אותה, את ההסבר של בעל הסולם באור פנימי, באות כ"ט. בעצם על מה אנחנו רוצים לדון? אנחנו רוצים לדון על היחס בין לאה לרחל. כאשר אנחנו רואים שיש לנו שתי נקבות, בזיר אנפין,
שהן נקראות לאה מחזה ולמעלה, ורחל מחזה ולמטה, ומגיע אור מלמעלה מאמא, מגיע לזירנפין, אז הוא אומר שהוא מתפשט לכל חבת, לכל המדרגה, עד הפרסה. אם כך, אז גם רחל צריכה לקבל, לא רק לאה. אם היה מתפשט אור עד החזה, אז רק לאה מקבלת. אם מתפשט על כל המדרגה, אז שתיים צריכות לקבל. אז הוא רוצה לספר לנו עכשיו מה היחס ביניהם, מתי הן מתאחדות, מתי הן לא מתאחדות, למה במדרגת חיים מתאחדות וכדומה. אז הוא אומר, נראה בעוד כפתה. מסביר שהמוחים נכנסים אלה לתעתו, בתחילה פוגעים בלאה ונכנסים בה וכו'. צריכים הם להתפשט בשתי הנקבות לאה ורחל, כי אנו כבר אחת לא תספיק להלבישם. וצריך שתזכור מה שנתבהר לאל, אשר לפני הנסירה, אגב, שזירנפין הוא בגדלות. איזה גדלות יש לו לפני הנסירה? איזה גדלות? גדלות הנשמה. ואיזה מדרגה יש לנקבה? קטנות. מה היחס ביניהם? למה הוא לא נותן לנשמה? אין לה עדיין כלים להכיל את זה. איך הוא ייתן לגדלות אם אין לה כלים להכיל את הגדלות? לכן, אם היא קטנה, אז מה היחס שלו אליה? גם נותן לה רקור של קטנות. אז היחס ביניהם נקרא אחור באחור. כי היא לא משתמשת עם האחב שלה, כי אין לה, והוא לא נותן לה את ההורות של האחב, כי אין לו. לא כי אין לו, כי יש לו והיא לא צריכה. זה נקרא מצב של אחור באחור. לכן הוא אומר, מכל מקום נבחן שאין לו אלא כותל אחד עם נוקבה. כמו אבא ואמא אליהם. מה זה כותל? כותל זה מסך. יש להם מסך משותף לשניהם. איזה מסך? אומר שהם תמיד בכותל אחד, פנים בפנים. אבא ואמא. אבל זירנפין בנוקבה, הם לא פנים בפנים. למה? כי לא יכולה לקבל אור של גדלות. למה באבא ואמא כן אפשר שיהיה פנים בפנים? כי יש גדלות לאמא ולאבא. אז הם יכולים להיות פנים בפנים בכותל אחד. כותל משותף, מסך משותף. חפץ חסד. אמנם זירנפין אינו מספיק לו כותל אחד להעמידו פנים בפנים עם רחל. למה? כי כותל אחד פירושו אחוריים דאמא. רוצה לומר, הכותל המדובר זה כשיש ביניהם אחדות של חפץ חסד שנקרא תכונה של אחוריים דאמא. מה זה התכונה הזאת? שהאמא אומרת אני באחור לאבא, מפנה את אחוריי לאבא כי אני לא רוצה לקבל ממנו חוכמה. כי הטבע שלי הוא חסדים. אז התכונה הזאת היא להגיד אני לא רוצה חוכמה, אני חפצה בחסדים, זה נקרא התכונה הזאת אחוריים דאמא. אז אומר, בתכונה הזאת, במסך, עם תכונה כזאת של אחוריים דאמא, בצורת הזיווג הזה הם עומדים זירנפין ורחל. כך זה מאחד אותם. למסך אחד שמשותף לשניהם. אגב, כך אנחנו יכולים להבין בחיים שהדבר שמשתף בין בני אדם זה כשבן אדם הוא בחפץ חסד, שהוא לא בא לקבל לעצמו. כשכל אחד בא לקבל לעצמו, הוא מדגיש את הרצון העצמי שלו, ממילא הוא נפרד מהשני. ולכן, הזיווג הזה של אחוריים הוא מחבר. אני לא באתי לקבל כלום, באתי רק לתת. מה התכונה של אחוריים? דאמא הוא אומר, המכסים על הארת חוכמה. ועל כן, אבא ואמא אלוהים, שהם בחינת חסדים וחוסים, מספיק להם קודל אחד כדי להעמיד אותם פנים בפנים. למה? כי הם בחינת חגת דרך אנפין, עד החזה. וחגת יכול להיות בחינת שלמות, יכול להיות בחינת ראש. ששם החסדים מכוסים כנודע. אמנם זה אנפין. שכל עיקרו הוא חסדים מגולים מחזהו למטה, הוא תולה את זה במשהו אחר, לא במה שאמרתי שהוא ראש. הוא אומר משהו אחר, הוא אומר, היות בו חסדים מגולים מחזהו למטה, שזה הטבע של זעיר אנפין. הטבע של אבא ואמא הם טבע של בינה. אז חסדים מחוסים מספיק לו בשביל גדלות. אבל זעיר אנפין, במה זעיר אנפין נהיה זעיר אנפין? במה הוא שונה מבינה? מה שונה בינה מזירנפין? איך יצא בחינת זירנפין, בדלת בחינת אור ישר? מה התווסף לו? קבלת עוד החסדים. אבל מלכו, זירנפין, במה הוא יצא להיות זירנפין? בזה שעכשיו הוא צריך לקבל הערת חוכמה. אם הוא יקבל רק חסדים, אז הוא כמו בינה. אין מה שמייחד אותו. לכן מי שנושא להערת חוכמה במדרגה זה זירנפין. הוא אומר, אני רוצה הערת חוכמה. אומנם, החגת שלו עם חסדים,
אבל זעיר אנפין, הוא לא יהיה זעיר אנפין אם לא תהיה הארת חוכמה. אז הוא לא יכול להיות במצב של גדלות שזה יש רק חסדים. לכן הוא אומר, אומנם זעיר אנפין שכל עיקרו חסדים מגולים, מה זה חסדים מגולים? שיש בהם גם הארת חוכמה שמגלה את החסדים. מי חזהו למטה, על כן הוא צריך לכותל ב' מאחוריים די יסוד האבא. ולא מספיק לו כותל, דיינו מסך של חסדים מכוסים. כותל מאחוריים די אבא זה אומר שיקבל הארת חוכמה. שמכוחו, מכוחו של היסוד האבא, מתגלים החסדים. מה זה מתגלים החסדים? מקבל גם הארת חוכמה שמגלה את החסדים. חסדים מכוסים שיש רק חסדים בלי חוכמה, חסדים מגולים זה שיש חסדים עם חוכמה שמגלה את החסדים. וכל עוד שאין לו כותל הבית, דהיינו במוחיד הנשמה, נבחן שהוא דבוק עם רחל אחור באחור. באותו הכותל האחד, בזיווג אחור באחור בבחינת חסדים מכוסים. דהיינו בבחינת האחוריהם של זעיר אנפין ומלכות, שמכוסים ונעלמים בפנימיותם, ופניהם, רק גלגלת בעיניים, מגולים כלפי חוץ. שפירושו, שכותל שלהם, המסך שלהם, אשר מחזהו למטה, השייך לנהי, שנקרא אחוריים, ששם הם צריכים לקבל הארת חוכמה, נעלמים בהם, והם לא משתמשים באחוריים האלה. אז מה הכוונה שזעיר אנפין ומלכות לא משתמשים באחוריים? הכוונה היא שהם לא משתמשים ברצון הזה שנקרא, רצון לקבל הארת חוכמה. ואז הם משתמשים רק בחסדים מכוסים, אבל זה לא נותן להם אפשרות לקבל גדלות. לכן הזיווג שלהם, כשיש להם מסך של אחוריים, הוא זיווג אחור באחור. ושל אבא ואמא, הזיווג על מסך דה אחוריים, איזה זיווג יש להם? פנים בפנים. למה? כי הם יכולים לקבל גדלות על ידי חסדים, על ידי מדרגת נשמה. וזעיר אנפין ומלכות לא יכולים, לכן הם מסתירים את האחוריים ונקראים אחוריהם ביתה. אחוריהם מכוסים בתוכם, ומשתמשים רק עם הכלים דה פנים. ואינו מגולה, רק מבחינת הכותל דה פנים, מבחינת אבא ואמא, מספיק לחגת זעיר אנפין ולא לנהי שלו. כי מחזהו למטה לחסדים מגולים הוא צריך, כמו שנתבהר באורך. אז עד לכאן מה אמרנו? אמרנו, במצב הרגיל של זעיר אנפין יש קומת נשמה, היחס שלו לנקבה, לרחל, אחור באחור. על איזה כותל, איזה מסך, אחוריים דאמא, חסדים מכוסים. למה אתה אומר לי שזה אחוריים? הרי באבא ואמא ראיתי שהיה מסך זה אחוריים והיה שם פנים, תשובה. כי שם חסדים, זה מספיק להם לשלמות. פה בזון, למטה מחסד זעיר אנפין, לא מספיק לו חסדים בשביל שלמות. לכן הוא משתמש רק בקטנות, לכן זה נקרא אחוריים. אנחנו אומרים שזעיר אנפין נמצא במצב של אחור באחור? במצב הזה, כן. אבל הוא במצב של גדלות. איזה מצב אנחנו מדברים? לפני חצות לילה, מצב של תפילת ערבית, פה מצב שיש לו קומת נשמה, ולה לרחל, היא עדיין נמצאת מחזהו למטה. אגב, היא מלאה בתפילת ערבית, יכול להיות לו פנים. למה? כי לה היא מחזה למעלה, חזה ולמעלה לא מחייב קבלת הארת חוכמה, כי זה חגת זעיר אנפין. חגת זעיר אנפין מספיק לו חסדים, לכן אפשר שיהיה זיווג דה פנים שם. ובזה תבין ההפרש בין פרצוף לאה לפרצוף רחל. אגב, מי אלה לאה ורחל? זה אותן נקבות שמשמשות בזעיר אנפין. בהתחלה הן בתוך זעיר אנפין ממש, כמו המלכויות שלו עצמה, אחר כך הן נפרדות ונהיות פרצוף הנקבה. ואז יש בפרצוף הנקבה, יש את לאה ואת רחל, ויעקב, או ישראל, זה פרצוף הזעיר אנפין, מצד הנשמות. אז הוא אומר, מה ההבדל בין לאה לרחל? אומר, כי פרצוף לאה נמשכת מאחורי דימה. כלומר, שאינה צריכה רק לחסדים מכוסים. אינה צריכה, צריך להגיד פסיק, או להגיד רק, אלא רק לחסדים מכוסים. כמו אמא אלה. ועל כן היא מלבשת לזעיר אנפין, מי חזה? הוא למעלה, כשהיא מסתכל בציור, היא מלבישה לזעיר אנפין, מי חזה הוא למעלה, שפה זה חסדים מכוסים.
אז די לה, בחסדים איך עושים במקום הזה. ששם תמיד החסדים מחוסים, ועל כן יש לה זירן פין, זיווג עם לאה, גם מטרם הנסירה. דהיינו בשעה שאין לו עוד מוחין דחיה, עם הכותל הבית. דהיינו, מה זה כותל הבית? מסר דחיה. מה זה כותל האלף? מסר דנשמה, רק חסדים, נכון. כי לזיווג זירן פין ולאה, מחזה הוא למעלה, די לו כותל אחד. כמו שמספיק לאבא ואמא, אילאים. למה צריך להוסיף אילאים? צריכים להגיד אבא ואמא אלוהים, כי לא מדברים על יסוד. כי אם היינו מדברים על יסוד, הם צריכים הערת חוכמה. מדברים על אבא ואמא אלוהים מחזהו למעלה. אז הוא לא כותב את זה כל פעם, הוא כבר סומך עלינו שאנחנו יודעים. כי גם לאה היא בסוד, כי חפץ חסד הוא. כמו אמא אלה וחושקת לאה רק לחסדים ולא לחוכמה. כמו שנתבהר באמא אלה. מי זו אמא אלה? אם נסתכל על הציור של עולם הצילות. אבא ואמא ויסוד, אבא ואמא הם מפה עד חזה דאריך. הם חסדים מחוסים. יסוד הם חסדים מגולים. ובאמת יסוד נמצאת במצב אחוריים כשיש קומת נשמה. רק אבא ואמא אילאים. לכן אומר אמא אילא. גם זון, שהם יתאבו ולמטה, גם הם מתחלקים על מקום החזה. שפה תהיה לאה, ופה תהיה רחל, שלאה היא בחסדים וחפץ חסד, ורחל הערת חוכמה. כמו שיסות היא הערת חוכמה, ואבא ואמא חפץ חסד. וזה שהזוהר קורא לפרצוף לאה בשם אלמה דאיטקסיה, עולם מחוסה, חסדים, מחוסים. בגלל שהוא תמיד חסדים מחוסים, לכן הוא קורא ללאה אלמה דאיטקסיה. והערת חוכמה מתגלה בה. ועל כן אין פרצוף לאה נחשב לעיקר הנוקבה של זירנפין. כי זירנפין כבר למדנו שמה הטבע שלו? שהוא רוצה הערת חוכמה, בזה הוא נפרד מבינה. כי זירן פין אינו נשלם זולת בהערת חוכמה, כי זהו מקורו בבחינת עשר ספירות דור ישר. הוא הנושא לחוכמה, כי בינה דור ישר היא בחינת חסדים מחוסים. וכשחסדים של בינה מקבלים מהערת חוכמה, נבחנים בשם זירן פין דור ישר. כמו שנדבר בחלק א', דף ה' דיברו מתחיל וטעם, אין שם. הרי שעיקרו של זירן פין, אנחנו עוברים לעמוד א' תו כופיו, עיקרו של זירן פין הוא רק הערת חוכמה שבתוך החסדים. למה זה עיקרו? תדעו לכם שהרבה פעמים הוא כתוב עיקרו, עיקר זירן פין חסדים. פה הוא כותב עיקרו של זירן פין הערת חוכמה, אז לא להתבלבל. הוא רוצה לומר שמה שמבדיל אותו מבינה, העיקר מה שמבדיל אותו מבינה, זה שיש בו הערת חוכמה. אבל באמת, מה זה עיקרו חסדים, מה שכתוב בכמה מקומות בתעס? שעיקר הרצון שלו הוא חסדים, מה שהוא מקבל להרת חוכמה זה כי אין לו ברירה. אבל באמת עדיין הרצון להיות משפיע, זה עדיין הרצון של זירן פין. רק בלית ברירה הוא מקבל את החסדים. זה חסדים רק על ההכרח, זה לא הרצון שלו. מקבל את זה ככורח. ועל כן אין הזיווג שלו עם לאה מספיק בעדו. להיותה בחינת חסדים מחוסים כמו בינה שאינה אוהבת כלל בחינת הערת חוכמה. אז פה נתן לנו הסבר מדוע לאה היא לא הנקבה העיקרית של זירן. למה היא לא הנקבה העיקרית? אבל פרצוף רחל הוא עיקר הנוקבה דה זירן. שעל הכותל שלה זירן בן ממשיך חסדים מגולים. אבל מאיפה הוא יביא כותל כזה? מה זה כותל? מה זה כותל? מסך. מה זה כותל של חסדים מגולים? מסך של חוכמה. מאיפה הוא יביא מסך של חוכמה? אז הוא צריך עכשיו לעלות לאכל אבא ואמא, לקבל אור הבשג, להוריד את התא למדרגת חוכמה, ואז יהיה לו מסך זה חוכמה, מאור הבשג. אור הבשג של מדרגת חוכמה. מתי עושים את זה? בחצות לילה.
או אולי אפילו בגיל י' ג'. תכף נראה. יש פה מחלוקת. שזה סוד, ויאהב יעקב את רחל. את לאה הוא לא אהב. לא, זה לא נקרא אהבה, הייתה שם מירה. דיינו רק חסדים. אהבה מחייבת חוכמה במדרגה, מחייבת רצון לקבל. היות ברחל מבטאת את הרצון לקבל מחזהו למטה, לכן על לאה נאמר ביהב את רחל. כי היא ממשכת לו חסדים מגולים, כמקורו ובחינתו. ואינו אוהבת לאה, משום שעל הכותל שלה אינם נמשכים רק חסדים, מחוסים. האהובים לבינה. בסוד כחפץ חסדו. קצת קשה לומר האהובים לבינה, אולי אפשר לפרש זה בכל זאת, אם רוצים לדחוק את הכתוב, לומר, האהבה שביראה. ואינם אהובים על זיר אנפין, שהוא רק להערת חוכמה צריך, כמבואה. אומנם. אין הכוונה שלאה היא בחינת בינה עצמה, שהרי הינו כבד את זיר אנפין. אז היא לא בינה, בינה לא יכולה להיות נוגבה של זיר אנפין. אז למה את אומר לי שלאה היא נוקבה? היא בינה. ואין נוקבה זה זיר אנפין, אלא רק מלכות ולא בינה. אלא הכוונה היא שיש בין בחינות מלכויות לזיר אנפין. כמו שלמדנו בשיעור הקודם. אחת, מחזהו למעלה. נמשכת ממלכות דגר דבינה. ועל כן דרכה בחסדים מחוסים. ועל זה אני רוצה קצת להתעכב. מה זאת אומרת נמשכת מגר דבינה? מאיפה היא נמשכת? רוצה לומר, בעולם הניקודים, היה לנו את אבא ואמא שהם מדרגת בינה. בינה, שהיא המלכות של אבא ואמא, לא יכולה הייתה יותר לשמש בעולם הניקודים. ולכן, זעיר אנפין לקח את המלכות הזאת של אבא ואמא, אחוריים דאבא ואמא, פנים בפנים, שאי אפשר היה להשתמש בהם, ונתן להם תיקון של חסדים מחוסים, שבאמת הרצון שלהם זה רצון של גרת החוכמה בטבעם, כמו שהיה בעולם הניקודים. ולכן היא הייתה צריכה להתחתן עם עשיו, שעשיו הוא מבחינת גרת החוכמה. אבל היות והיא הייתה בוכה על פרשת דרכים, דהיינו, הייתה מדמת, שזה נקרא עליית מלכות לבינה, פעלה בצמצום בית, ועשתה גניזו דאבא ואמא, לכן נעשה לה תיקון מיוחד ללאה של חסדים מחוסים, ולכן הייתה ראויה ליעקב לבחינת מחזהו למעלה. כולם היו אומרים לה, אומר המדרש, של יצחק שני בנים וללבן שתי בנות, שהבחירה תהיה לבכור והצעירה תהיה לצעיר. ו היה מפורסם כבר בעולם שעשיו הוא לא היה כל כך צדיק, והיא רצתה מישהו צדיק. לכן אומר שהיא הייתה באמת במקורה מגר את החוכמה, אבל היא נמשכת מבינה, כי היא קיבלה תיקון מיוחד של בינה להיות בחסדים מחוסים. היא ויתרה, קוראים לזה גם גניזו דה אבא ואמא. מסוד המם דה צלם, גניזו דה אבא ואמא היא נמשכת. מזה שלמרות שהיא רוצה גר דה חוכמה, היא מבטרת עליה בבחינת האיז קדחיה. ושנית, המלכות השנייה, אז המלכות הראשונה, לאה, חסדים מחוסים. המלכות השנייה נמשכת ממלכות דה זירן פין דה בינה. זד דה בינה. שם שורשי זון. שם חסדים מגולים. אז בבינה נמשכות שתי מלכויות לזעיר אנפין. אחת מגר דבינה, אחת מזד דבינה. מגר דבינה לאה, מזד דבינה רחל. ועל כן, גם היא ממשכת חסדים מגולים כמו זד דבינה. וזה סוד שלה נקראת בשם הבחירה. למה? להיותה מבחינת גר דבינה. ורחל נקראת בשם הצעירה, להיותה מבחינת זד דבינה. אז פה הוא כתב פשוט, שזה בא מבינה. אבל כמו שאמרתי קודם, יש בזה שורשים עוד בעולם הנקודים, שהוא לא נכנס לקרוא לזה פה, אבל בהמשך אנחנו נלמד על זה. לא מבין מה הוא צד המה של לאה,
ומאיפה הגיע לתיקון הזה שחסדים מכוסים, אם לזעיר אנפין אין את התיקון הזה גם? אז מאיפה היא קיבלה את זה? אם היא בכלל, אם גם מתייחסים לשורש שלה, כמו שהרב אמר קודם, שהיא כן רוצה גר. אז יש, א', הצד המה שלה, אין לה צד מה. כל הצד המה שלה הוא צד של זעיר אנפין. זאת אומרת, היא מתקנת עם זעיר אנפין. איך מגיע היא לזעיר אנפין? אומר שזעיר אנפין הוא מבחינת זה דבין, הכלים דפנים. מצד הרשימות, זה מה שלו. ואז במצב של שבירת הכלים שהראש דה אבא ואמא פנים ופנים הסתלק, אז אחוריים דה אבא ואמא פנים ופנים ירדו למקום הזה דה נקודים. והפנים, אחוריים דה פנים ופנים האלה של זה דה נקודים, אלה אחוריים שנקראים מבחינת לאה. אז הם באו בשיתוף כמו במאוחים עם הרשימות של זעיר אנפין עצמו. ועל הבסיס הזה הם יצאו בזעיר אנפין. עכשיו, הם לקחו, היות ושם יש את הרשימות האלה, אז זעיר אנפין לקח אותם לתיקון. עד לפה, מאיפה הם באו? עכשיו, מאיפה התיקון שלהם? התיקון שלהם מתחיל מכך שזעיר אנפין, שעריך אנפין טבע תיקון בעולמות, שעוד בא מהעתיק שנקרא בחינת מן עולה, שבכל המקומות מחזה ולמעלה, שצריכים לקבל לכאורה גרד החוכמה, מקבלים רק חסדים מכוסים, ולא מקבלים גר, וכך בעולם הצילות. אז ראינו את זה בממדה צלם, בגלגלתא. ראינו את זה באבא ואמא אילאין, שאבא ואמא אילאין הם חסדים מכוסים, ויסות חסדים מגולים, ואותו דבר בזון, חסדים מכוסים, חזהו למעלה, ולמטה, מי חזר חסדים מגולים. איך זה יש לתיקון הזה? הוא נובע מהנהי, מהיסוד דעתיק. שהוא נותן לאבא ואמא, ומאבא ואמא נותנים את התיקון הזה ללאה. מה זה שעושים בין הנוקבות לזעיר אנפין? הרי זה הנוקבות שלו. אבל אחר כך הן יוצאות ממנו לבחינה נפרדת. הן נמסרות ממנו. אז כל מה שאני שומרים פנים פנים, אחור ואחור, זה רק מה שהתבטא לעתיד לבוא? לא, בהתחלה הוא עושה זיווג עם הנקבה שלו, כמו שאדם חושב עם יש לו מחשבה כמו זעיר אנפין וגוף, שזה כמו הלב. ואחר כך הלב נפרד לדבר עצמאי לנקבה נפרדת ממנו. ואז יש את הנקבה ואת הזכר. כמו שהעיגול והקו נפרדו לשתי בחינות נפרדות, כמו שמה ובא נפרדו לשתי בחינות, ככה זעיר אנפין עושה את הפירוד הזה בין צד של מלכות, שזה לא מלכות בטבעה מצד המה, כי מלכות מצד המה נגניזה ברדלה. מתוכו נפרדה מלכות כפרצוף. אחר כך זה קרה גם בנשמות בין אדם הראשון לחווה, שהוא בא בהתחלה, אדם הראשון עם חווה בתוכו, ואז האוויות, המילוי, נפרד לבחינת חווה. וככה בהמשך, כל זכר ונקבה, זכר ונקבה ברם בשמיים, וכשיורדים לארץ, יורדים בצורה נפרדת. של זעיר אנפין, מה שרב אמר, שזה החסדים והרצון להארת חוכמה, זה על ההכרח. בהתחלה הוא רק נשק לה, שנשיקה זה רק על ההכרח, זה כמו זיווג רוחני. אבל כשאתה אומר שזעיר אנפין עיקרו חסדים, זה רק עיקרו מצד הרצון, הוא רוצה חסדים. אבל אהבה זה מדרגת חוכמה, כי אהבה זה כאשר יש רצון לקבל. אם אין רצון לקבל, אין אהבה. יש יראה, לא אהבה. לכן כשמדברים על רחל, ששם יש הארת חוכמה, אז שם זה מדרגת אהבה. שלעתיד לבוא האהבה הזאת תלך ותתפתח עד שתהיה אהבה שלמה, שזה תמיד, תמיד יש את המשחק הזה. כן אוהבים, לא אוהבים, כן אוהבים, לא אוהבים. האם יש ייחוד ביניהם או אין ייחוד? ואנחנו עושים תמיד זיווג. איזה זיווג? של ה' עם ו', של השכינה עם הקדוש ברוך הוא. שהשכינה היא רחל והקדוש ברוך הוא, זה זעיר אנפין. לכן אנחנו אומרים לשם ייחוד קודשא ברוך הוא ושכינתא.
שכל המטרה שלנו תמיד לגרום לאהבה בין יעקב לרחל. והנה נתבהר, והנה, נראה הלאה. והנה נתבהר שלזיווג זירנפין ולאה מחזרו למעלה, אינו צריך לנסירה. למה? כי הנסירה באיזה מדרגה היא? במדרגת חיה. כי גם כותל אחד מספיק לו לפנים ופנים, כמו לאבא ואמא. מה זה כותל אחד? דהיינו למסך מצד החסדים. מסך של חפץ חסד, של חסדים מכוסים, מספיקים לו כדי לעשות פנים ופנים. עם לאה, כמו אבא ואמא. ומה שאומר הרב שבזמן שאין לו לזירן פין כותל הבית, נמצא דבוק אחור ואחור עם נוקווה, משום שאחוריהם נעלמים ופניהם מגולים כלפי חוץ. דהיינו שאין גילוי לנאי שלהם. אלא לחגת בלבד שנקראים פניהם, שהחגת נקראים פניהם. להיותם מבחינת כלים די פנים כנודע, הנה כל זה אמור רק על רחל, על מלכות שמחזרו למטה, שנאי שלה עם מבחינת חסדים מגולים. אז זה היה משפט כזה ארוך. בקיצור, מה הוא אומר? מה שאנחנו אומרים שצריך כותל בית, דהיינו מסך גם על חוכמה, בשביל שיהיה פנים בפנים, זה נכון רק לגבי רחל, ולא לגבי לאה. למה? כי לאה מספיק כותל אחד. ועל כן אין להם גילוי לבחינת האחוריים על ידי הכותל הראשון. כי אדרבה, כותל זה מעלים לגמרי מבחינת נהי אלו. כי הם רוצים חוכמה ואין להם, אז מעלים אותם. שזה נקרא אחוריהם ביתה. אמנם נהי דלאה, שאינם צריכים לחסדים מגולים, הם המגולים כלפי חוץ. כי יש להם הספקה שלמה על ידי כותל האלף. כי אחת מבחינת נשמה, משלימים אותה בשלמות כל צורכה. ולכן היא לא צריכה להסתתר. וזה המאור, שהמוחים נכנסים מאלה לטאטה, ובתחילה פוגעים בלה ונכנסים בה. כי המוחים האלו דחצות לילה. איזה מוחים יש לנו בחצות לילה? מוחים של השלמת כלים. הם הערת אבסג, הדוחים היית אתה מניק ועיניים לפה. ומחזירים אחיו שנפלו מן המדרגות, למקומם הראשון. כמובן רק באחיו דעלייה. אז מה יש לנו בזיווג דחצות לילה? אור אבסג. בא אור אבסג, מוריד את היתתה שעשתה הפסק במדרגה ונותן גדלות למדרגה. כל אחד, דיינו כל אחת, לגלגל את הביניים שלו. שעל ידי זה נשלמים 10 כלים, גם לרחל וגם לזירנפין. האם גם ללאה? לא צריך. ללאה יש ממילא. גם לזירנפין יש ממילא. אז למה אתה אומר לי גם לזירנפין? כי איזה גדלות הוא הולך לקבל עכשיו? גדלות דחיה. כי אף על פי שכבר יש לזירנפין 10 כלים, גם במוחין די נשמה, כי בלאו הכי, לא היה יכול להזדווג עם לאה, גם יחזרו למעלה. אמנם, נתבהר לעיל, שלכל מדרגה, יש לה בחינת אחת משלה. אז לכאורה הוא אומר, אם יש לו, לא, כבר גדלות, יש לו אחר. אז למה הוא צריך לעלות למעלה לקבל אחר? אז הוא אומר, ועל כן, אף על מי שיש לזירנפין אחר, דהיינו נעים מבחינת מוחין די נשמה, מכל מקום, כלפי מוחין די חיה, הוא נבחן עוד שאין לו רק גלגלת ועיניים עד החזה. והוא חסר נעי די כלים וגר דהורות. מאיזה מדרגה? חיה. ולכן, כשהוא עולה למעלה לעשות נסירה, זה על מדרגת חיה ולא על מדרגת נשמה. ויש על זה הרבה מחלוקות, אבל זה מה שנכון. שעל כן, גם זירנפין צריך מבחינת מוחין דה חיה, שם המוחין דה הולדה, לבחינת העלאת החם, כמו אנו כבר רחל. אז גם הוא צריך לעלות למעלה, להיות מבחינת דורמיתה, ולעלות לעיבור מיוחד, עיבור לצורך השלמת כלים. איזה כלים? חיה. שזמן השלמת כלים שלהם, הוא על ידי זיווג, זה חצות לילה, זה אבא ואמא. כי מי מעלה מן לאבא ואמא? זון.
מי מעלה מן לזון, לשמוע את הצדיקים. אז מה הבנו פה? שזיווג דה חצות לילה לא של ערבית. חצות לילה הוא זיווג לצורך השלמת כלים. לזעיר אנפין ורחל. למה צריך זעיר אנפין השלמת כלים? הרי יש לו כבר גדלות. מדובר על זיווג, על השלמת כלים, זה מדרגת חיה. למה הוא צריך חיה? זה בדיוק מסך הבית שחסר לו כדי לתת חוכמה לרחל. אחרת הוא לא יכול לעשות זיווג איתה פנים בפנים. לא יהיה הולדה מרחל. לכן הוא חייב את חצות הלילה הזה כדי לעשות תיקון לרחל. אמנם, איך אפשר, שואל שאלה, שרחל תקבל אלו המוחלין לאבא ואמא, שתוריד היית את העיניים שלה לפה, בשעה שהיא חסרה לגמרי מהכלים האלו. ועדיין אין לה בחינת הכלי דפה שהיית את הדרד לשם. שואל, איך אתה יכול לתת מוחלין דחיה לרחל? הרי אין לה עדיין השלמת כלים. האם היא מקבלת מוחלין דחוכמה עכשיו בהיכל אבא ואמא שעלתה בזמן הדורמיתה, בזמן חצות לילה? אומר לא. אז זו השאלה, איך היא יכולה לקבל? אז הוא עונה. אומנם האמת הוא שאין המוחלין נכנסים עתה, בהיכל אבא ואמא, בית הדורמיתה דזעיר אנפין, בזיווג דחצות לילה אל רחל. כי היא אינה יכולה לקבלם, כאמור. למה היא לא יכולה? עדיין אין לה השלמת כלים. אלא הם נכנסים מתחילה אל פרצוף לאה. אשר יש לה כבר 10 כלים בשלמות. על כל פנים, מבחינת מוחלין הנשמה, ויש לה בחינת ראש כלל. ועל כן היא המקבלת אלו המוחלין דחצות לילה. רוצה לומר משתמשת בהם. שהרי אור הפסג לא מתקבל במדרגה. יוצא שלאה מקבלת השלמת כלים דה נשמה. ועל כן היא המקבלת אלו המוחלין דחצות לילה, והיא המזדווגת, לאה, היא המזדווגת עם זעיר אנפין עד הבוקר, ורק בבוקר יש זיווג עם רחל, איילת השחר. הוא לא מדבר אם יש לה גדלות או אין לה גדלות. הוא מדבר אם יש לה מציאות או אין לה מציאות. לרחל אין מציאות, היא נחשבת אפילו בקדנות רק נקודה. אין לה מציאות אם אין לה השלמת כלים דרך חיה. לא יש מציאות, ללאה יש מציאות. אז אם הם צריכים לקבל מוחלין דרך חיה, הם יכולים לקבל. קבלו השלמת כלים, יקבלו מוחלין דרך חיה. היא אין לה מציאות. אז מה הוא אומר? פרי תעלה, תקבל השלמת כלים, בזה יהיה לה בכלל מציאות. לרחל לכאורה לא הייתה מציאות במצב הזה. זה לא סתם שהיא קטנה. ובהיותה קטנה היא רק נקודה, היא לא קיימת. היא כלום. אני לא מבין רק... שאלות חזרה, שאלה ראשונה. כיצד נקראות והיכן ממוקמות בית הנקבות של זעיר אנפין? שאלה שנייה. מהו כותל א' ומהו כותל ב' של זעיר אנפין? עם הנקבות שלו. שאלה שלישית. מדוע לזיווג פנים בפנים עם לאה די בכותל א' ואילו לרחל צריך גם כותל בית. שאלה רביעית. מהו שכתוב ויאהב יעקב את רחל ואינו אוהב את לאה? שאלה חמישית, על איזו מדרגה נעשית
הנסירה בחצות לילה, ומי המקבל נסירה זו? עד כאן היום, תודה רבה.